ברכה. חבר'ה, לקום, אנחנו מתכוונים להמשיך בטיול. תפיל, מה קורה? אנשים יבואו. אין לי הרבה מה להוסיף פה על מה שכתוב, על כמה מילים שכתובות פה בשלט. אין לי מידע נוסף. הדבר היחיד, הפסיפס הזה לא נמצא בדיוק כאן, הוא נמצא פה כנראה במעלה הגבעה, קצת יותר למעלה. היום יש שם שטח קוצים מגודר בשולי הפארק הזה. התגלה תוך כדי חפירות הצלה. פה למעלה מעלינו. מן הסתם, בזמן שהלכו לפתח את הפארק, עשו שם חפירות, ומצאו גם את הפסיפס היפה הזה, אבל שמעט מאוד נשאר ממנו. אמרת את השם? שם מקום? החורבה נקראת חורבת פטות. מעבר לזה, באמת, אני מצטער, לא השגנו שום ידע נוסף. אנחנו ממשיכים עכשיו ללכת פה בתוך אזור התעשייה צפונה, נגיע לבית הקברות. שם אנחנו, בית הקברות של קריית גת, אין לנו היום עניין שם בבית הקברות, אנחנו פשוט נחצה שם את הכביש ונמשיך מערבה לכפר עירק ממנשייה. אז בואו אחריי. שאנחנו נמצאים בו בתוך אזור התעשייה הוא למעשה, וזה לא ניכר ממש לעין, אולי בעליבות קצת של אזור התעשייה באזור הזה, בלב כפר ערבי. הכפר הזה היה חלק מהותי מתוך כיס פלוג'ה, ולפי עדותו של הרב גורן, שתכף אספר את סיפורו והמקום הזה, למעשה הפיקוד המצרי העליון, כשגורן פיקר במקום, ישב כאן, בכפר הערבי הזה, כנראה בשוליים פה מעבר לוואדי, כשסביבו בונקרים, שהוא מחופר מעל האוזניים, וכאן ישב אותו בריגדיר טאה, וגם כש... נאסר קיפל את עצמו עם הכוח שלו, עם הגדוד השישי, חזרה מערבה, אמרנו ב-30 לאוקטובר בערך זה היה, לא בערך, אלא בדיוק, הוא הצטרף לכוחות כאן והפך להיות קצין המודיעין של החטיבה כולה, חטיבה 4 של בריגדיר טאה. עכשיו, אז אנחנו לא רואים שום דבר מהכפר, למעשה מהכפר, אתם מבינים, עירק אל מנשייה, כן? אנחנו נמצאים בתוך עירק מנשייה, ועד הפעתים המזרחיים קצת יותר מכאן, משהו כמו קילומטר ומשהו מזרחה, הגיע כיס פלוג'ה, לא היה לו גבולות רשמיים ממש, אבל זה פחות או יותר האזור האפקטיבי, בהתאם לסמטה האחרונה של החלק הבנוי בכפר. זה לא היה כפר גדול במיוחד, בטח לא ביחס לפלוג'ה, משהו כמו 1,800 איש או משהו כזה, אבל היה כפר גרעיני מאוד, זאת אומרת צפוף מאוד באזור הזה. אנחנו נמצאים ממש בליבו של הכפר, איך אני יודע, מתוך מפות מנדטוריות, חלקן אלה חברינו מורה הדרך הבכיר יואב אבניון, אלה אתם לאינטרנט, וזוהר הודה לו ושיבח אותו יותר נכון, היה הראשון לשבח אותו, ראיתי אותך מופיע ראשון במייל. את המפות הוא לקח ממנו. הוא לקח ממנו את המפות. לא, לקח מאתר של ספרייה הלאומית. המפות על האזור הזה... בשלב שלא רציתי שהשם שלי יופיע, כשבאתי לך זה הוא לקח ממני. אחרי זה, בסדרה האחרונה של השלוש, הוא לא לקח ממני. טוב, ולעצם העניין, אנחנו בעצם לא הולכים לפי סדר הדברים, אלא לפי איך שהמסלול מוביל אותנו. ומבחינת ההסבר, אני אסביר על ה... ככל שאוכל, ויש פה בוודאי מומחים גדולים ממני, על הקרב, שזו התוצאה שלו, מה שאתם רואים כאן. כשנעלה על טלרני יותר נחמד לראות את כל המרחב ולהבין פחות או יותר את הקרב כעל שולחן חול, משהו מעין זה. כמובן שהכפר איננו, אבל נוכל עכשיו שאנחנו נמצאים פה לזהות איפה הכפר היה, כשאני אומר לכם שהאתר הזה הוא בלב ליבו של הכפר. עכשיו, אז אם ככה, אנחנו הולכים מסיומו של הסיפור המקומי הזה אל תחילתו ומתחילים בסיום. למה עצרנו פה? כמו שקורה באנדרטה הזאת, האנדרטה כמו שאתם רואים חדשה לחלוטין, הסיפור של המקום הזה עגום בכל קנה מידה.
עצם העובדה שהמקום הזה קשור ב-89 אבדות של חיילי צה"ל, שמתוכם באופן אורגני 87 הרוגים הם מפלוגה אחת, דבר שאין לו תקדים וגם לא משהו שקרה לאחר מכן בתולדות קרבות צה"ל ואבדות צה"ל. וכאשר אותם 87 הם בעלי לא רק חברים בפלוגה אחת אלא גם בעלי מכנה משותף חברתי, דתי, כשהם מגיעים מאזור גיאוגרפי יחסית מצומצם כפי שהיה מקובל אז בארץ, וזה הופסק בעקבות האסונות האלה, אז המכה הזאת והאימפקט של ההצרה והאסון הנורא הזה שקרה כאן במלחמת, בקצה שלעי של השלעים, אם אפשר להגיד, של מלחמת השחרור, קשור במקום הזה. כאן במצבה כבר באו לשאול אותי על אי התאמה שהמצבה מדברת על 87. אנחנו כולם מכירים כבר את המותג פז, אנדרטת פז, פז 87, ומה מה אני אומר 89, וגם בכניסה המצוינים 89. אז הדבר קשור במפה שהראיתי לכם קודם על מיקומה, אני אגיע כמובן לקורבנות האלה עוד רגע, על מיקומה של הנקודה הזאת, של הכפר הזה, עיראק אל-מנשיה, שהיא הייתה בקרבת מקום לפלוג'ה ובקרבת מקום לדרך אורך, עדיין לא הייתה כביש, שהוליכה מאזור מסמיע קסטינה לדרום. ולכן באותה תקופה שדיברנו עליה לא אחת, של ניסיון להפקיע דרך אל היישובים הנצורים הידועים בנגב, זה היה ללא ספק שהרעיון לבוא ולהפקיע כאן במה שהיום זה כביש 40 שהולך דרך צומת פלוגות לדרום, ואומנם הייתה דרך אפר אז, עלה שוב ושוב, ולא רק שעלה אלא גם בוצעו ניסיונות ממשיים לנסות להפקיע את הדרך וליצור מסדרון ואחר מכן אולי להרחיב אותו אל הנגב, דבר שלא עלה יפה. היו שלושה ניסיונות להפקיע את כביש הרוחב 35 ממג'דל לבית גוברין ולחברון לאורך התקופה מאז תום ההפוגה הראשונה ועד ינואר 49. שלוש פעמים כוחות צה"ל הגיעו למקום הזה. בפעם הראשונה זה היה בסוף חודש יולי 27 נדמה לי, ביולי 48. באותו הכוחות שהופיעו אז היו כוחות של הפלמ"ח, וניסו לכבוש בעיקר את תל ערני. חלק מהכוח הזה היה המשורר יהודה עמיחי, ונרחיב על זה על הגבעה שיהיה יותר נוח להתרווח ולשמוע שם יותר לעומק קצת את סיפורי הקרבות, גם בנושאים נקרא להם היותר חווייתיים שקשורים לזה. המאמץ, וזה המאמץ שנכשל. בפעם השנייה שהגיעו לכאן לוחמי צה"ל כבר היה במבצע יואב, אותו טרויז מזרחי שדיברנו עליו, שאנשי גבעתי חצו את הכביש באזור חירבת מסרה ליד חירבת אל-ראי, לא רחוק מעיראק אל-חרב, משהו כמו 4 קילומטר למזרח משם. במאמץ הזה, באותו לילה בין ה-15 ל-16 לאוקטובר, שזה ממש תחילת המבצע, מנסים שוב לתפוס את הכפר הזה ואת התל, מתוך כוונה להעביר שיירה רצינית דרומה בתוך הדבר הזה. במאמץ הזה, בשכנוע של יצחק שדה, מופיעים כוחות שריון גם, אבל הכישלון הוא גדול, ובעיקר כוחות השריון נכשלים בתקלות טכניות עצומות, בפיצוצים בקנה, בשקיעה בתנאי הדרך פה שלא היו טובים, והדבר הכי היום היה שהם לא הצליחו גם ליצור חסימה כמו שצריך מכיוון פלוג'ה. שוב לא ארחיב, אבל עכשיו זה מתקשר למקום. באותו קרב, זה באוקטובר, לא, ב-15-16 לאוקטובר, כאשר גולני תוקף במסרה עטלה וגבעה מתחת לחירבת אל-ראי, 220.4 מהצד הדרומי של הכביש, וחוסמת את הדרך למצרים כאשר נאצר נמצא ממולה כבר על חירבת אל-ראי. ובמקביל, ואולי ייתכן שאפילו מבחינת המטכ"ל הפעולה של גולני, של גבעתי הייתה פעולת
סוג של פעולת השכה ולא רק פעולה אסטרטגית בפני עצמה, כדי לעזור להפקיע בעצם את הדרך במקום הזה, שזה הייתה בעצם מרכז הנתיב אל הנגב. ואז נותרו בשטח שני הרוגים שלנו, שני פלמחיים, פלמחניקים. וכשאנחנו נדע, כשצהל ידע, ותכף אספר את זה בעקבות ספרו של הרב גורן, שאכן זה המקום שבו חיילי צהל, בן של הפלמח, שכבר הם מחוילים לגמרי לצהל, הוא בן של פלוגה ג' של גדוד 33 של חטיבת אלכסנדרוני, שהם קוראים הפלוגה הדתית, קבורים כאן, אז צרפו את שני אותם קורבנות, והגענו למספר 89, 87 חללי פלוגה ג', הפלוגה הדתית או פלוגת האלוקים, כפי שהמנפי קרא להם, הוא לא היה דתי, ככה קרא להם, ועוד שניים שנמצאו, והרב גורן מספר על זה. ועכשיו לסיפור עצמו. שוב, מבחינתנו כמי שחובבי דעת אז, וגם חלקנו פה לא מועט מדריכים בצורה כזאת או אחרת, צריך לדעת את ההיסטוריה ההנצחתית של המקום הזה. המקום הזה לא היה מקום, ועל זה אולי יונה יוצא להגיד מילה, כי הוא הזכיר לי עכשיו את העניין הזה, שגם אני זוכר שהרבה שנים לא ידענו איפה זה, אנחנו כמדריכים לא הובילו אותנו לפה, לא הראו לנו את זה, זה לא היה על ספרי ההדרכה, זה לא מופיע במדריך ישראל הקלאסי של התקופה ההיא, וזו בושה וחרפה שאתר בעל חשיבות שכזו על קרב כזה, שהציב עם שיא שלילי כזה, אבל בכל אופן שיא שצריך לזכור אותו, וגם לכבד את הנופלים האלה, אף אחד לא ידע את זה. ויונה מספר, יונה, עד מתי זה היה הסיפור שסיפרת שהיית כאן? איפה אתה? מתי בערך היית פעם האחרונה שראית את זה לא מטופל? שנות ה-80? גם ב-95 עוד? טוב, אז אכן כמו שהמצבה נראית חדשה, משרד הביטחון התעלם מהמקום הזה. אז זאת אומרת, אנחנו לא במיקום הנכון של הקבר? אנחנו לא במיקום המדויק. אז כמה המיקום הולך צפונה מפה? הנה, זה חשוב לכולם, כן? בתוך המפעל. תמיד היה צמוד לקיר, כולם אומרים את זה. המפעל לא נתן להיכנס, הוא שם גדר וסגר. אז הנה, אנחנו ליד הוואדי. לא, אבל בין המפעל, קצה המפעל, הוואדי. זאת אומרת, הסיטו את זה כמה, 100 מטר? אף אחד לא יודע להגיד לך מדויק. טוב, אז אנחנו במקום משוער, בסדר? רגע, אבל בטוח זה מופיע במפות ישנות. לא יודע, אנחנו לא מצאנו, תחפש. לא, אני אחפש. כן, תחפש. ואז עמותת אלכסנדרוני, שכן הגיע למקום, פנתה לעיריית קריית גת, לוועדת המליאה, ואמרה, ולמשרד הביטחון, ואמרה, מה זה? לאן זה נעלם? וימצאו את המפעל להקים את המקום הזה. זה כתחליף למשהו. כל השנים הייתה מצבה זרוקה. כל השנים, גם כשהמפעל התרחב, הייתה מצבה קטנה על הרצפה. לכן הוא בטוח לא. לא, אתה יודע איפה בדיוק היה. טוב, אז חבר'ה, מה שברור שאנחנו בספק אם אנחנו במקום הלגמרי מדויק, אבל אנחנו בטווח מאוד קצר מהסיפור, והסיפור יותר חשוב מהמיקום הפיזי, כי אנחנו בעצם מתווכחים פה על מיקום של קבר ארעי, קבר זמני, קצר טווח בזמנים מאוד מאוד. והסיפור של הקבר, או בעצם זה קבר אחים, קבר גדול, שבתוכו היו תמונים 87 מלוחמי גדוד 33 של אלכסנדרוני, פלוגה ג', אותה פלוגה דתית, ובסמוך להם עוד שניים שנמצאו ככל הנראה בנפרד על ידי הרב גורן, ולכן הוא הצליח לזהות אותם. ועכשיו נשים את הדברים כסדרם. הקרב לכאן, אמרתי, אדבר עליו על תל ערני. בכל אופן, הקרב האחרון שבו רוב הנופלים, 87 נפלו, היה הקרב שהתחולל בסוף דצמבר 48, ממש בלב החורף, נר שני של חנוכה, 28 בדצמבר, ממש כבר אחרי שהאבק על מבצע יואב כבר שקע, נגבה השתחררה, המצרים קיפלו את עצמם מרוב המקומות, חוץ מכיס פלוג'ה, מצב די בהיר, אבל עדיין יש חשש
עם לחצים של האום ותוכנית ברנדות שאומנם די כבר נמוגה בערפל בעקבות מבצע יואב ששם לנו עובדות בשטח כנגד הלחצים הבינלאומיים הקשים שאנחנו נשוב לגבולות שלפני לגבולות של תחילת ההפוגה השנייה. ובכן זה נמוג, אבל עדיין אנחנו מתכננים לעבור לשלב של מבצע חורב שהוא בעצם הוא במבצע עובדה המבצעים האחרונים אני חושב לגמרי של מלחמת השחרור והם ממש מאוחרים. מבצע עובדה הוא כבר במרץ 49, אז אנחנו מדברים על דצמבר. הניסיון הוא ליצור פה שוב מסדרון כזה שאפשר יהיה לעשות עם מבצע חורב בלב שקט וללכת לכיוון הנגב וסיני כשהמקום הזה מובטח. והניסיון הזה לא צלח גם כן, הניסיון שלישי פה לא צלח והביא לנו את אותם קורבנות. אני קופץ עכשיו, אמרתי מהסוף להתחלה לסיפור של הרב שלמה גורן, מופיע בספר הביוגרפיה שלו, האוטוביוגרפיה שלו, בעוז ותעצומות. ופה הוא מספר על כך שכשהאסון הזה קרה בחנוכה תשעת עם תת, אז זעזוע עמוק על כל היישוב, אבל מאוד מאוד עמוק על ההורים שניזונים, היו ניזונים גם מסיפורים של הפלוגה, שכיוון שהפיקוד שלה והפיקוד גם של החטיבה וגם של הפלוגה היה, לא היה בדיוק דתי, נוצרו פערים תרבותיים ואי הבנות הנושאים שקשורים לשמירת שבת בעיקר וכדומה. ואני רוצה לקצר, כדאי חם כבר וגם השבת מתקרבת. אז אחד הסיפורים העיקריים שהם סיפרו, ואנשים פה אולי זוכרים את זה, זה הסיפור של שני טבחים מהפלוגה הדתית שקיבלו הוראה לבשל בשבת שכוחות הפלוגה וגם פלוגה אורחת נדמה לי נוספת חזרו לבסיס וסרבו בטענה שאפשר למשוך, זאת אומרת ענייני אוכל זה לא, כאשר יש מנות קרב וכדומה זה לא פיקוח נפש ולא חייבים לאכול אוכל חם, והם נכנסו לכלא למעצר והיו צריך מעורבות עד בן גוריון להוציא אותם. שהוציא אותם מהכלא הם לא רצו להישאר במטבח והם עברו להיות לוחמים עם הכשרה כזאת אחרת אני לא יודע, והם השתתפו בקרב, אחד מהם פה נהרג נדמה לי ששמו מנאי, ולכן ההורים הרימו כל צעקה שבעצם הקרב הזה לא היה לו שום תוחלת, שום סיכוי כמעט להצליח, והיה בעצם סוג של מסע נקמה על העניין הזה הפנים, ברמה חטיבתית ומתחת, שמה הלכתם לחלונות גבוהים לשחרר את העצורים האלה שהם סוג של לא מקיימי פקודות, לא שוברי פקודה וכדומה, ולכן יצאו למין מסע עונשין כזה שהטילו אותם לתפקיד הכי קשה בתוך הקרב. התוצאה הייתה בסופו של דבר הגומה שהפלוגה הזאת נמחקה לגמרי. הרעש הגדול הזה הגיע לחלונות הגבוהים והיה לחצים כבדים להקים סוג של ועדת חקירה כזאת או אחרת. הרב גורן מספר, ואני נשמח על מה שהוא אומר, שבן גוריון החליט בסופו של דבר להרים את הכפפה משני כיוונים. האחד, ה-87 היו נהדרים, הם לא חזרו, והמצרים נשארו פה, כוחות מי שחזר חזר, וה-87 פלוס השניים מהסיבוב הקודם נותרו פה באיזשהו מקום, לא ידעו איפה בדיוק, בתוך הכיס. ומה קרה איתם לא ידעו, ולכן הוטל עליו, על הרב גורן, א' לנסות להבין מה קרה איתם פיזית ולנסות להבין גם מה קרה בקרב, וזה אני קצת יותר מפקפק אם הוא היה האינסטנציה הנכונה לעשות את זה, אבל בספר שלו הוא טוען שהוא בעצם ניהל את החקירה על הקרב. ונעזוב עכשיו עניין חקר הקרב עצמו ונגיע סוף סוף לעניין של המיקום הזה או מה שהיה צריך להיות סמוך לכאן. הרב גורן קיבל את המשימה הזאת בתחילת ינואר 49, משהו כמו שבועיים אחרי המקרה העצוב, הקרב העצוב הזה, ואז הוא הולך לבן גוריון ואומר, החלטתי שמכיוון שיש לנו בעצם סוג של הפוגה עם המצרים, נכון שאנחנו והם מתמודדים כל הזמן, אבל אני מניח שאפשר יהיה לדבר עם מישהו מאנשי המפקדה כאן של החטיבה הרביעית המצרית. והיה לזה תקדים שאני אספר אותו אולי גם על טלרני, וזה המפגש של יגאל אלון, מפקד חזית הדרום, עם בריגדיר טאה. מפגש פנים אל פנים ודיבורים.
בקיבוץ גת, כאשר תא יצא מפה וג'יפ ונפגשו, וזה קרה בנובמבר. זאת אומרת, זה קורה כמה שבועות לפני העניין הזה, ולכן הרעיון הוא חם עוד בראש, וגורן בא ואומר, תיצרו לי דרך הצינורות האלה שיש, ירוחם כהן או מישהו שכבר יצר קשרים, הם טעה, ותודיעו שאני רוצה לדבר איתם, ואולי גם אפילו לבדוק מה קרה עם אותם נהדרים. והשיחה הזאת מתגלגלת לזה שהמצרים משתפים פעולה. אולי גם מתוך זה שהם יודעים שגורלם תלוי די הרבה בנו, כיוון שהם נצורים לגמרי, בכיס פלוג'ה כבר בסוף דצמבר מאוד קטן, בין קצת מפעתי פלוגות ועד כאן, זה הכל, ומדרום הם מוקפים, בכל הכיוונים הם מוקפים, כאשר גבעתי, עודד וחטיבת יפתח סוגרים עליהם סביב סביב, פלוס חטיבה 8, והם מופצצים מדי פעם לפעם, ולכן הם היו נכונים לערוצי הידברות. ואכן נוצרה שיחה שכזאת, ואיש הקשר מטעם המצרים היה שוב אותו קצין מודיעין, אז כבר קצין מודיעין פה, והוא רב סרן גמל אבדול נאצר. והקשר הזה עם הרב גורן מגיע בסופו של דבר לזה שהרב גורן הוא איש אמיץ, כמו שאתם יודעים, ויצירתי מאוד. הוא אומר לו, אני מגיע אליכם ג'יפ, אני רוצה להיכנס. ואבדול נאצר חוקר מה קורה כאן ובא ואומר, כן, אנחנו יודעים איפה ה-87 נמצאים, אנחנו טיפלנו בהם. ולכן נוצר המפגש, הרב גורן מגיע עם הקצין שלישות של הרבנות או משהו כזה, והוא חותם לו על הוראה שבמקרה והוא לא יחזור, אז הוא מתיר מראש את ההגינות של אשתו ומתיר לה לנשא אם היא רוצה מחדש. הוא המציא את המכשיר המשפטי הלכתי הזה כנגד עניין ההגינות, והוא אומר, ניסיתי על בשרי לישון את הדבר הזה. מה? אבל הוא בפועל, הוא אומר, אם מימשתי את זה לראשונה. ואז הוא נכנס, הוא עוזב את החברים שלו ועולה על הג'יפ המצרי, הג'יפ הוא של גמל אבדול נאצר, והם נכנסים בתפר שבין קיבוץ גת לבינינו, משהו בשדות ליד תל עירני. אומר הרב גורן שגם אנחנו וגם המצרים, כל אחד מטעמו שלו, מיקש את האזור. ואז הוא נכנס עם נאצר, ונאצר נוסע, אבל הוא רואה שנאצר כל הזמן מסובב את ההגה של הג'יפ, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, מאוד לא נוח. מטלטלים כל הזמן, הוא שואל אותו, מה אתה עושה? למה אתה לא נוסע ישר? ישר לכיס. אז הוא אומר לו, תשמע, יש פה מוקשים, ואנחנו לא יודעים בדיוק איפה הם. אז אני מאמר, כל תלולית או משהו, אני נוסע שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, אז הוא אמר לו, מתמטית זה לא ראוי מה שאתה עושה, הדרך הכי קצרה בשתי נקודות, קו ישר, סע ישר. אז אבדול נאצר באנגלית אמר לו, ואני מתרגם את זה לעברית, ובא, אתה לא יודע שאנחנו לא בדיוק מקובל עלינו ללכת בקו ישר? אז אתה צריך להבין אותי. טוב, זה איזושהי אנקדוטה, בכל אופן הוא מספר את זה. הם מגיעים לבונקר הראשי של חטיבה 4 ומקבלים אותם במסדר צבאי מלא, נוצץ. למרות שהם נצורים כבר חודשים, המצרים, הם מנקים את המדים, הם מבריקים את הדרגות ומקבלים אותו במסדר של קצינים. הוא עובר, הוא מקבל את המסדר, הרב גורן, כאשר הוא מלווה על ידי הבריגדיר ואולי אפילו תוקים בחצוצרה, ממש מסדר מסודר, והם אומרים לו, זה הפרוטוקול של הצבא המצרים שלמדנו מהאנגלים. אם אנחנו לא בפעולה עוינת ממש בקרב, אז אם מגיע אלינו קצין, אנחנו נותנים לו כבוד של קצין. אז אנחנו צריכים לקבל אותך לפי הפרוטוקול. ואז נכנסו לדיון, הרב גורן אומר שפרסו לו כדי ליצור לו רושם שאנחנו לא תלויים בכם, לא רעבים, לא זקוקים לחסדים, שמו לו תקרובת וכיבוד מהחלומות, שבארץ לא ראו דברים כאלה. הוא כמובן לא נגע בכלום, אמר להם, תסליחו לי, אבל מטעמי קשרות אני לא נוגע בכלום. והייתה שיחה קולחת, והוא חקר על העניין הזה של הקרב שהיה פה, ואז נאמר לו, טוב, אנחנו יודעים איפה הם קבורים, אנחנו קברנו אותם. הם קבורים כולם בקבר משותף, קבר אחים, והוא אמר, טוב, תנו לי לראות את זה. ואז תא ונאסר ועוד כמה קצינים יותר זוטרים נסעו יחד איתו, ככל הנראה כאן למקום הזה, והם הגיעו למקום והם הראו לו תלולית, מדובר על כמה שבועות אחרי הקרב. המצב הוא נוראי, הריחות לא נעימים, הקרקע כאילו רוחשת עוד. והם אומרים לו, כאן הם קבורים, ואז הוא מחליט שמבחינה הלכתית זה לא הזמן לפתוח ולזהות,
הוא רק רושם לציין לעצמו איפה הקבר קיים, והמצרים מראים לו שלידם יש שוחה, ושם הם אומרים קבורים עוד שניים, שגם אותם מצאנו בשדה. לימים, כשהמצרים יפנו את כיס פלוג'ה, לאחר הסכם שביתת הנשק עם מצרים, זה יקרה בתוך, באביב 49, בסוף פברואר, המצרים יעברו, עזבו את הכיס בצורה מסודרת, בנסיגה מסודרת, על כלי רכב, על מסעיות, לאורך הציר למג'דל ומשם לרצועת עזה. ולאחר מכן לקהיר והתקבלו שם כגיבורים. לאחר שהם עוזבים, תוך פרק זמן קצר, הרב גורן מארגן כוח שיגיע למקום, מהרבנות הצבאית, הוא מאתר את הקברים, פותח אותם, והוא אומר שהמחזה לא היה נעים. מבחינה זאת שהלוחמים היו קשורים פנים אל פנים זה אל זה, שקראו מהם, מכולם, את הדיסקיות זיהוי שכבר היו בצהל, והמצרים סרבו למסור לו את הדיסקיות. הוא בראש ביקש איזה הודעת בשולחן שהוא ישב איתם. הם פשוט אמרו שהם לא יודעים על מה הוא מדבר, הם לא זוכרים דבר כזה ואין להם כלום. הם היו משוללי כל ציוד צבאי, והם היו קשורים עם חוטי טייל, זאת אומרת הם היו פצועים והפנים היו מושחתות כתוצאה מהקונצרטינות האלה שקשרו עליהם, כך שקשה היה מאוד לזהות. את השניים היה קל לזהות בגלל שהם היו לחוד, בגלל שהיה ידוע שיש שניים, ובגלל שאמרו שהביאו אותם ממקום אחר לקבורה. הייתה עדות של המצרים מראש, ואז זיהו אותם שהם לוחמי הפלמ"ח מהסבב של יולי. זהו, ואז אותם 87 הוחלט לפנות אותם לקבר אחים, כאשר הרב גורן החליט שהזיהוי הזה מספק מבחינה הלכתית, והלך להורים ומסר להם שהוא ראה את הבנים, ושכולם, יש 87 גופות, אז כולם ישנם, הוא לא יכול להגיד בדיוק כל גופה למי היא שייכת, ולכן היא גם במקום שהוא יפנה אותם אליו, וזה בית הקברות של נחלת יצחק, הם יתאמנו בקבר אחים, וכך היה. וכך היה. וכמובן המפגש עם ההורים היה טעון מאוד, כואב, הרבה בכי וכדומה, וזה בעצם הסיפור שלנו כאן. מה שאתם רואים פה את הנרות זה מה שנותר מטקס השכרה שעמותת אלכסנדרוני עשתה פה בליל שני של חנוכה, לפני יומיים, בדיוק יומיים, וזה מה ששרד. העמותה עדיין משתדלת לזכור את הנופלים, הם בוודאי את אותם פז, אבל יש פה בעצם פת, של פת לוחמים. יצא גם סרט שאחיינית של אחד הנופלים בשנתיים האחרונות הפיקה, עם הרבה רעיונות איתם. הפלוגה הדתית הזאת שאנחנו מדברים עליה כאן, ובזה תכף נסיים ונצא מפה, הייתה פלוגה שאנשים עירוניים מבני ברק, אזור תל אביב ודרום השרון, רבים מהם היו זמן קצר בארץ, הם יוצאי שואה ברובם, פליטים שהשתתפו כבר בכמה קרבות נוספים, גם בגזרת ירושלים ואולי אפילו לטרון נדמה לי, אבל הם לא היו מסדר הגודל של הלוחמים דרגה ראשונה של צה"ל. בכלל חטיבת אלכסנדרוני הייתה חטיבה לוחמת, טובה אני לא רוצה להכפיש או משהו כזה, אבל מה אתה אומר זוהר? עדיף לי לא לומר. עדיף לא לומר. אני אולי קצת משוחד מיותי, נגיד איש רחובות, אז בעיניי גבעתי היא בעלת רישום גבוה, לוחמתי גבוה כאן באזור, את זה אולי תוריד מהסרטון. אני לא צריך צרות. מה? עוד אני אקבל את המשפט כמו שהיה שם, איפה זה היה? בצפון. חטיבת אלכסנדרוני, העמותה טבעה לדין את המספרנט של אוניברסיטת חיפה. במשולש הקטן. בטנטורה, כן. הם מאוד לוחמניים. טוב, אז זה היה מאמר מוסגר, חבר'ה, קחו את זה ברצינות. אז מה אמרתי? אז אנחנו... מה קרה שם? למה אתה מתחבר? על סיפור הקרב אנחנו נדלג לעוד מקום, על טלר אני למעלה, כי הוא היה חלק מסיפור הקרב. שוב תזכרו, אנחנו נמצאים כרגע לכאורה, כן, זה כבר נעלם, כמו קורא כמעט כל הכפרים הערבים, בתוך סמטאות הכפר, ממש בתוכו, בלב הכפר. כמו שאמרתי, אנחנו יודעים את זה גם היום מתוך מפות שנשארו, ביניהם מפה שכללה גם את חלוקת הנחלות של המקום משנת 45, מפה קדסטרית של זלמן ליף. של זלמן ליף, שזה קשור להפגנות שאתם שומעים לאחרונה, נכון? היא הנינה שלו.
דפנה, כן? דפנה היא הנינה שלו. אבל זלמן הוא מאבות המודדים ואנשי המפות של ארץ ישראל, והוא גם מקים המכון המדידה והמיפוי הראשון. נכון, בארץ ישראל. אז צריך לתת לו גם את הכבוד, והוא מיפה פה את כל הכפר, ואנחנו יודעים איך הכפר נראה, ואיך השדות שלו נראו, ואיך גם מבחינת דיני ירושה, מוסלמים, איך היו מחלקים את השדות, כך או אחרת, אז יש בו מידע חשוב, וכך גם לגבי פלוג'ה. טוב, נקודה אחרונה של למה זלמן עשה את זה מטעם המוסדות המיישבים ולא מטעם הבריטים, קשורה בזה שהיה ויכוח גדול מה כוח הנסיעה של הארץ באזור הזה, באזור הדרומי, כמה יישובים אפשר לעלות, במה הם יכולים להתפרנס, והעניין הזה היה להראות את הפוטנציאל החקלאי שיש, עד כמה אנשים וכמה נחלות יכולות להיווצר מסביב ליישובים כאלה, כמטרת שכנוע פנים ציונית לשכנע שאפשר להקים התיישבויות בנגב. כן, ולאחר מכן לא תתפלו שיבוא ב-46 וילך גל התיישבות בנגב, לפני מכן פשוט. טוב, אז זהו, מבחינתי, אני סיימתי פה, אם מישהו רוצה להוסיף, השמעתי משהו... טוב, מבקשים בצל, אז אני לא יודע אם על תלרני אלא נוצל, אבל... טוב, בפלוג'ה יצר, כן, יש הרבה עצים. טוב, אז אני עדיין אציעו ציפור הקרב, אני חייב לכם, שוב, הוא יהיה גם על קצה המזלג. אז אנחנו ננוע עכשיו לכיוון תלרני, אנחנו חוצים את כביש 35, אמנם ברמזור. תצייתו לרמזור, תעברו במעבר החצייה, כשאנחנו... אנחנו ממשיכים. לפני שרובן ייקח פה את המיקרופון עוד פעם וימשיך בסיפור הקרב על אקל מנשיה ועל התלע הזה שאת התוצאות שלו ראינו כבר, אתן פה קצת מעבר לזה. אנחנו נמצאים על תל איראני, זה השם העברי האחרון, איראני עם עין. פעם זה תל איראני על שם השייח איראני שהיה קבור פה, היה פה קבר שייח, נעלם במשך הזמן פה, קראו לו איראני, איראני מוזמן, אבל עם עין. קיצור, התל הזה זוהה בתחילת המאה ה-20, אולי אפילו קצת קודם, כתל גת, גת פלישתים. מכיוון שזה תל גת, אז לקיבוץ הקרוב פה מצפון לנו, תסתכלו פה צפונה, בין העצים, זה קיבוץ גת. ולעיר שהוקמה פה ב-54, 5, 6, קראו קריית גת. והכל היה טוב ויפה, עד שהתברר שבתל הזה, כשחפרו פה, התברר שיש פה כל התקופות כמעט שיש, אבל פלישתים אין פה. אז מאוד קשה למצוא מקום אחר לגת, זה אתר על ידי פרופסור מאיר שחופר כבר 20 שנה בתל אספי, בבר אילן, וכנראה שהוא צודק כי שם זה באמת שוב פלישתי, מתאים לכל הקטגוריות של זיהוי. אוקיי, אז טיפה על ארכיאולוגיה של המקום, קשה לראות היום משהו, חפרו פה 5 או 6 עונות בשנות ה-50, 56 עד 61, חפר פה הפרופסור יבין, בחלק מהזמן הצטרף אליו איזה מכון מאיטליה גם, אחר כך בשנות ה-80, במחצית הראשונה של שנות ה-80, חפרו פה אהרון קמפינסקי וגלעדי, ועד כמה שאני מבין, אז ב-2013 התחיל לחפור פה יובל יקוטיאלי. עכשיו... שזה הלמטה. הלמטה. יש פה ממצאים, התל זה עורב תקופתי. החלק העליון, החקרה של היישוב, החלק העליון שאנחנו נמצאים עליו עכשיו, שימש הרבה מאוד שנים כשדה קבועה. נחפרו פה כ-200 קברים רק במשטח העליון הזה. מבואר שהקברים האלה חדרו ל3 או 4 תקופות ארכיאולוגיות של התל,
ועשו בלגן שלם. אז מה זה חפרו? חפרו בתוך שכבות? כן, בתוך שכבות שהצטברו, כשהתל מצטברות שכבות יישוב הרי, שכבה על שכבה. את הקבר שמו שכבה קדומה יותר. ירדו פנימה. אם אני עכשיו חופר פה, נגיד אני עכשיו נמצא על שכבה מסוימת ואחרי חצי מטר שכבה יותר עתיקה, ואני חופר קבר לשניים וחצי מטר, אני חותך איזה שלוש שכבות לפחות. אז זה מה שקרה פה, נהיה פה בלגן שלם בכל החלק העליון, היה קשה מאוד לזהות. אז אמנם יש פה שלוש שכבות, אבל אי אפשר ממש לספר פה סיפור של השכבות האלה, זה על פי ממצאים שלא היו בדיוק במקום שלהם. הקברים פה עשו בלגן שלם. יותר עמוק, בחלק העליון, הגיע לכמה שכבות ששייכות לתקופת הברזל 3, שזה תקופה ישראלית, בוא נגיד, לא היהודאית, הישראלית. זאת אומרת, לא ירדו לתקופת מלכי יהודה פה. עוד דבר שמצאו פה, בחלק הצפוני של התל, מצאו פה, חיפשו פה חומות ועניינים, המקום היה צריך להיות מבוצר, מצאו פה שרידי ארבע חומות מתקופות, זאת אומרת כל חומה היא מתקופה אחרת, לא אפרט עכשיו. חפרו גם פה למטה, התל למעשה זה לא רק הגבעה הגבוהה שאנחנו עליה, גם המשטחים האלה עם הצברים שאנחנו רואים מסביב, זה חלק מהתל. זאת אומרת כל זה היה פעם, רוב השטח הזה היה פעם יישוב בתקופות העתיקות. פה מצאו את ברונזה קדומה, וברונזה תיכונה, וברונזה מאוחרת. ויש פה גם שרידים חלקוליטיים שיכול להיות שנסחפו, אולי הם לא במקומם, אבל מצאו פה גם שרידים של התקופה החלקוליטית. אם מציצים פה למטה, אז רואים איזשהו שטח חפור, בור גדול. אני מציע אחר כך כל אחד יציץ, יראה פה יש איזה מלבן חפור גדול. בשטח הזה יש חפירה של יבן משנות ה-50, ועל זה הצטרף לידו וסמוך אליו הצטרף קמפינסקי, וניסו לעשות התאמות בין התיארוכים של יבן ומה שהם מוצאים היום, וטיפה בוא נגיד לחייל קצת את לוחות הזמנים. זהו, כרגע מבחינת הארכיאולוגיה, מה מצא משמו, מה מצא יקותיאלי ב-2013, אני הבנתי משהו שמצאו פה גם כן איזה חומה של העיר, והוא חפר בסמוך לכביש. אז זהו על הארכיאולוגיה של המקום, בקצה ה... החומה למטה? כן, היישוב היה גם למטה. גם פה... מה? חומות הם בהיקף? כן, יש באיזה מקום אפילו קראתי, אמנם עם טעות, שבחלק הצפוני יש חומה שחוצה את נחל... ואל תגידו לי את הטועה, שחצה... נח, לא נח. את נחל שקמה. לא, לחיש. זה טעות, זה נחל לחיש, ואז אנחנו מגיעים לגיאוגרפיה של המקום. נחל לחיש, שאנחנו הולכים בהגנו, אתם זוכרים, אנחנו שעמדנו שם בשחריה, הוא היה מצפון לנו. זה מושב שדה משה. נחל לחיש למעשה פה מתקרב לכביש, ושוב מקיף את תל הרעני, ואם תראו שם יש גשר של הרכבת מול הבניינים, שם הוא חוצה את פסי הרכבת. זאת אומרת, אנחנו כל התעלות וכל מה שראינו בדרך, תעלות שהכניסו באזור תעשייה, זה הכל קשור לנחל נועם שבא מדרום אלינו. הוא מגיע ממש, היינו קרוב אליו שישבנו שם במקום באנדרטה האחרונה, אנחנו היינו שם ליד מפעל הבטון הזה, אתם רואים את מפעל הבטון? היינו מתחת לעמוד חשמל הגבוה הזה,
ונחל נועם בדיוק מצד ימין שלו מגיע, שם הוא יוצא מתוך תעלות בנויות והוא עוד מעט יוצא לחופשי. אבל עכשיו חידון קטן, תיזהרו בתשובותיכם, כי יש פה מלכוד. יש פה שני גשרים בכביש 35. איזה נחל פה חוצה את כביש 35? פה, שני הקשרים משמאלכם. אמרנו, נחל החשבה פה, חוצה את הרכבת שם, ולא דיברנו על ההמשך. אמרנו, נחל נועם בא משם, מדרום, על יד המפעל בטון, ולא דיברנו לאן הוא ממשיך. עכשיו, יש לנו פה שני גשרים נכבדים. איזה נחל חוצה שם? נעם. יש עוד הצעות? לכיש. שקמה בטח לא. אז שני הגשרים האלה זה גשרים של תחבורה, אין שם נחל. אז בעיקרון נחל נועם לא חוצה בכלל כביש 35, הוא הולך פחות או יותר לאורכו, אבל בצידו הדרומי. נחל לכיש יותר רחוק, לוקח שמאלה, חוצה את הכביש, ושם הם מתאחדים. אנחנו נעבור פחות או יותר בנקודה, לא ממש, כי שם שטח סגור בגלל בנייה וסלילה. אבל... לצומת פלוגות הוא מתחבר? לא, לפני צומת פלוגות. איפה הגשר החדש? איפה הגשר החדש, פחות או יותר? כן, פחות או יותר שם. הגשר לכרמי גת, זה בערך. אז שם נחל לכיש עובר לצד זה, ומאז הוא נחל לכיש לכל האורך, ושאנחנו נמשיך עם הערוץ הזה בהמשך. אז אנחנו רואים גם את פלוג'ה, את היער. נראה אותם קרוב מבפנים, אז מה אתה מבין שאנחנו הולכים לשם? כן. טוב, אני מעביר את ה... לפני שאני מעביר לרובן, משהו מנהלתי לגמרי. יש לנו פה לחצות מסילת ברזל וגם כביש. כביש הוא לא בעייתי, מסילת הברזל היא בעייתית, היא מגודרת, אי אפשר לחצות אותה. אנחנו נלך, נגיע לגשר, נעלה על הסוללה, נצמד על הכביש, כאילו, בשולי הכביש נצמד למעקה של הגשר, לא לתפוס רוחב, כביש מאוד מסוכן, נוסעים פה מהר, נעבור את שני הגשרים, ושם איפה שהבוגנביליה האדומה הזאת נרד חזרה לשטח. שמאלה. לא, ימינה. נחצה מתחת לכביש, לגשר עם הכביש. בסדר? אני מבקש זהירות. בשדרה אורפית. ללכת, לא לתפוס רוחב, ובקטע של הכביש, מה זה זהירות צריך, ולא להתפזר, ולעשות את זה טיק טק. בשורה משחררת אמרת. עכשיו תזכיר שאין לנו ביטוח. אתה אמרת. ואני מזכיר בשם עמית, שעמיתים הוא גוף וולונטרי לחלוטין, ולא מסגרת שאפשר לחייב אותה במשהו. כולכם פה על התנדבותכם ועל סיכונכם, ותשמרו על עצמכם. כי כיס עמוק אין בסביבה. טוב, אוקיי. רק את כיס פלוג'ה. אני רוצה לחזור לכיס פלוג'ה, בעצם לסיפור הקרב. אני מזכיר שהזכרתי שהיו שלוש התקפות. שימו לב שוב למבנה הטופוגרפי. אתם רואים אנחנו נמצאים כבר בתוך מישור החוף הדרומי. למעשה זה פחות או יותר אזור הגבול שלו, ואתם רואים הגבעות של אזור חרבת הרי, פורות וכדומה. זאת תחילת השפלה הנמוכה, והם מתגבעים והולכים לקראת עמק התלם, שאנחנו רואים מאחוריו את הר חברון, שהוא חלק מהרי יהודה. אז יש לנו שם את ההר, יש לנו את השפלה הגבוהה והנמוכה, ומכביש 6 ואילך בעצם אנחנו כבר במישור החוף הדרומי, לא בשפלה. ולכן הגבעים פה הם מאוד נמוכים, הולכים ומשתפלים לעשרות מטרים בודדים. נשם ביער, ממערב לנו, שזה יער פלוג'ה, שם נסיים, הגובה בערך 100 מעל פני הים. זה ילך וישתפל יותר לכיוון אשקלון. הטיול הבא שלנו, שוב, גדל רק לקבל מבט, כי הוא יהיה כבר בלב השטח, ואז לא רואים בעצם את המבט הסביבתי, ילך מאזור יער פלוג'ה, קצת ממערב לו, וייכנס לתוך הבקעה שמאחורי המגדלים. האזור שם משתופף והולך, הוא פחות או יותר יצפין ויעריב. זה הטיול הבא. ואז אנחנו נלך ממש בלב, כבר מישור החוף הדרומי, בתוך בקעת שפיר. זה התוכנית הבאה. בחמישה בינואר, כן, זה לא רחוק. ושוב הדגשים יהיו דגשים של מלחמת השחרור,
קרטיע למשל, דגישים התיישבותיים ונופיים אחרים כפי שאפשר למצוא בדרך. בין היתר סיפור מעניין הקשור במושב קוממיות, בפרשת יוסף לשוחמחר, ובעזרת השם נמצא גם את המקום שהוא היה שם. די מחביאים אותו מאיתנו, אבל אולי אתה יודע. יוסף לשוחמחר חי וקיים. כן, זה ידוע, הוא גר בשערי תקווה. שערי תקווה, למי שלא יודע, זה על חוצה שומרון. קצת מזרחה ישנו יישוב קטן, קהילתי, שנקרא ברוכין. וברוכין גר הנכד של רות בלוי. עולם קטן, עולם קטן. שכונה. טוב, אז חבר'ה, זה פשוט דימון היה להפעם הבאה, כי כשנגיע ליער כבר אתם תזרזו לכלי רכב ולא נספיק לדבר איתכם. ועכשיו נחזור לענייננו. אז אתם רואים מתוך המבנה הטופוגרפי שבאופן טבעי לכיוון הנגב, היה טבעי שמהאזור היחסית ישר הזה שבא מכיוון קסטינה, צומת קסטינה של היום, וכן, וזה שם של כפר ערבי, קסטינה, וגם של באר טוביה בראשיתה, אנחנו נמשוך לנגב באזור הזה, ולכן היו לחצים צבאיים שלנו, חוזרים ונשנים, לתפוס את הקטע הזה. לאו דווקא את משלטי הצומת ליד נגבל, זה לא היה הרעיון מלכתחילה. הרעיון היה דווקא לבוא מפה, שזה גם דרך יותר קצרה ונוחה יותר, לכיוון באר שבע ולכיוון היישובים בנגב המערבי, ולכן היו גלי, לפחות שלושה גלי התקפות משמעותיים, ועוד גלים קטנים יותר, קצרי טווח, לתפוס את המקום הזה, ובמקרה זה את הכפר ששולט על הצומת, וגם את פלוג'ה, את הכפר ערקל מנשייה, שממש פה מתחתנו, ושוליים שלו הגיעו עד התל. לפי המפה שלי, היו פה רק בתים בודדים, והכפר הוא מ-35 ודרומה, בקטם של, אני יודע, 2 קילומטר על 2 קילומטר, משהו כזה. ואני אתרכז בקרב של מבצע חיסול. המבצע חיסול כשמו כן הוא נועד ליצור כאן סוף סוף לא רק הפקעה דרך הנגב, הדרך כבר הייתה פתוחה. אנחנו מדברים ב-28 בדצמבר, כשאותם פז לוחמים נהרגו כאן, והייתה פתוחה בצד המערבי, הייתה פתוחה במשלטי הצומת חוליקת, בואכה ברוחיל, כן? ולכן לא נזקקו יותר דווקא בהכרח למעבר כאן, אבל צריך היה לסלק סוף סוף מפה את המצרים, כמו שאמרתי, כדי ליצור לנו בסיס איתן ליציאה למבצע חורב, שאמור היה להכריע סופית את הרעיון של מדינות האום ושל מצרים, שנחזור למצב הקודם. והנגב, אפילו למרות ההחלטה של האום מ-29 בנובמבר, לפי המלצת ברנדוט, שהייתה מקובלת מאוד ברוב הארצות המדינות באום, הנגב יישלל מאיתנו. ולכן בא מבצע חורב, וזה היה מבצע חיסול, אמור היה ליצור את האימפקט הזה של לחסל את כיס פלוג'ה ולגרום לנו שנהיה שקטים, שהמצרים כבר לא מתעניינים יותר כאן, ונעביר את כובד המשקל דרומה ומערבה מכאן לכיוון אל-עריש, ניצנה ואל-עריש. בכל אופן, אז אנחנו חוזרים למבצע חיסול, 28 בדצמבר, נר שני של חנוכה, יום ולילה מבחינת מזג אוויר קשים מאוד, מאוד מאוד גשום. הסביבה כאן, כמו שאתם רואים, כל הערוצים האלה שעברנו בדרך לכאן, בכל שטחי הערכות והנסיעה, כולם בוציאים ביותר, שעת לילה. החבר'ה נכנסים, מביאים לפה את כוחות אלכסנדרוני, כאשר הרעיון הראשי הוא שהגדוד של 33 תופס את מרכז הכפר ואת התל, וגדוד נוסף 35 ילך על הגשר הזה של נחל אחיש, הקשרים האלה כאן מודרניים, לא היו כמובן, במקום שנחל אחיש חוצה את כביש 35, וייצרו שם חסימה כך שכוחות משוריינים שהיה ידוע שיושבים בפלוג'ה לא יוכלו להגיע הנה מצרים ולתגבר את הכוחות המצרים באזור הזה. עכשיו, המתקפה הזאת, כמו שאתם ראיתם, נכשלה, ולא רק הפלוגה הדתית שמה פה מחיר, אלא גם האחרים. עצם הנושא החסימה לא עלה יפה, חיל האוויר אמנם ייתר את הגשר והפציץ אותו די קשה, וככל הנראה אפשר היה להצליח בחסימה, אבל כוחות שהתלוו עליהם שריון של 35 לא הצליחו להגיע אל הגשר, ספגו מכת אש, שוב הטנקים החזיבו, הטנקים שלנו, של חטיבה 8, היו מאוד מאוד רגישים על מנועי בנזין, עולים באש בקלות, מתקעים, תיבות הילוכים גרועות ביותר, והתקלות כל הזמן קרו ולמעשה הם כמעט ולא שימשו.
אז החסימה נכשלה, והעניין הזה הוא חשוב מכיוון שהקרב כאן מדרום לנו בתוך שטח הכפר התנהל בעצם כשהכפר חשוף לתנועות כוחות מצריות מהסביבה שלו, והתנועות יכולות לבוא רק ממערב, כי כאן כבר בעצם סוף כיס פלוג'ה ואנחנו יושבים על עירק החרב. מדרום וטיפה מדרום מערב הגיחו הפלוגות של גדוד 33 של אקסנדרוני, ביניהם פלוגה הדתית. לא אכנס יותר מדי לעומק, אם ז'אבו ירצה יוסיף קצת, אני לא בטוח שאנחנו צריכים להיכנס לפרטי פרטים. בכל אופן, המשימה העיקרית הייתה לתפוס את מרכז הכפר, לתאר אותו, לתפוס בו שליטה, ואז לטפס, כשהוא כבר נקי ומתואר, לטפס על מורדות הטל הזה, טל ערני, לתפוס פה שליטה, ובצורה כזאת להשתלט על כביש 35, ולפתוח בצורה סופית, לדחוק את הכוחות המצרים עוד יותר מערבה, לסדן, שכוחות גבעתי ממערב, לכעבור זמן יעשו את זה ויחסלו מהכיוון ההוא, מכיוון קרטיע, את הכוח המצרי. אז אמרתי, היום מאוד מאוד גשום, וזה התחיל בזה ש... הכוחות היו צריכים לצלוח ערוצים בוציים ומלאי מים. הם לא היו כוחות שהיו מצוידים במילה האחרונה של הנשק. כשמסתכלים בפקודה, בסיכום הצבאי של הפעולה הזאת, של המבצע הזה, מה שצהל הוציא באופן רשמי, רואים שאחד התקלות הגדולות, חוץ מעין החסימה שלא צלח, שהיה מאוד מכריע, ובעצם חרץ את הגורל של, של הקרב פה, עניין הגשם ועניין הבוץ והתאמה של הכלים וכלי הנשק של הכוחות הלוחמים לתנאי הסביבה היו לרועץ. הנשקים נרטבו, היה להם הרבה מאוד רובים צ'כים שלא תפקדו בכלל בתנאי רטיבות, הם אומרים שהקנים התנפחו להם מיד. גם המקלעים שלהם לא עמדו בתנאי הרטיבות, ולמעשה הרבה מכוח האש שלהם נשלל, כוח התגובה וההרתעה שלהם נשלל. מה שקרה הוא שפחות או יותר התוכנית דווקא בסדר יחסית בתוך הכפר, והפלוגות שהיו צריכים להכין לפלוגה הדתית את הדרך לכיוון התל עשו את פעולתם, הצליחו לפרוץ את הקונצרטינות מסביב, הצליחו לתת מכת אש גדולה, התחילה המנוסה של הערבים, התחילו אפילו קנייה שלא מעט מהלוחמים גם המצריים, וחלק מהכוחות הצליחו, יכנסו של פלוגה א' וב' נכנסו גם לסריקה בכפר, והתחילה תנועה המונית של קנייה בתוך הכפר, וזה היה נראה טוב. הפלוגה הדתית, פלוגה ג', לא חיכתה שהסריקה תסתיים, והם עלו במהירות לכיוון התל ועלו אליו, וכאן הם חטפו מכת אש ולא הצליחו להתמיד בעלייה שלהם, וחזרו למרכז הכפר. במרכז הכפר הייתה איזה סמטה או חצר שהייתה מאוד מבוצרת, ובכל אופן בנויה בקירות מאוד עבים, ומתוכה בקעו קולות ירי מאוד משמעותיים, וזה היה בסמטה. והכוח של הפלוגה הזאת, פלוגה ג' נקלע להם מצב שהוא חטף מכת אש מאוד מאוד גדולה שם. לאור זה שהיו כל כך הרבה נפגעים, התגלה ויכוח, גם מכשירי הקשר סבלו מאוד מאוד מהגשמים, והקשר היה מאוד מאוד רעוע, אבל הצליחו לדבר עם המגד והסמגד, ונוצרו חילוקי דעות בין רמת הממפאים בשטח לבין הסמגד, אם נשארים או נסוגים. צהל אז לסגת זה לא היה בושה, זה קרה בהרבה מאוד קרבות, כמעט כולם, ונערכו בעצם לנסיגה, אלא שהממפאי של פלוגה ג', הפלוגה הדתית, לאור הזה ששכבו לו כל כך הרבה פצועים בפתח של הסמטה הזאת, החליט שהוא נשאר כדי לטפל בהם ולפנות אותם, ולא יפנה עד אשר אחרון הפצועים יוצא מהמקום. ההחלטה הגורלית הזאת גרמה להתמהמהות בזמן, שתי הפלוגות אחרות הסתלקו, והפלוגה הדתית נשארה בשטח, כשבינתיים הגיע כוח תגבורת מצרית מפלוג'ה. לא חסמו אותו כמו שאמרתי, הוא הצליח להגיע וקרב קרוב אליהם. הפלוגה הדתית סברה שאלה כוחות צהל, לא ניתנה מכת אש, והמצרים סגרו על טווח ממש מיידי אליהם, ואז בכינון ישיר הרביצו להם מכת אש מאוד רצינית, ונפגעו הרבה מאוד מהחיילים. זה מה שיש בתחקיר הצבאי הרשמי. אני רוצה להוסיף כאן הערה, והיא לא יודע, היא די מסוכנת ודי לא נעימה, אבל אני ביושר אובייקטיבי רוצה לציין שיש שתי הערות שאני צריך להוסיף, ואחת מהן אני מודה לאבישי שהוא הפנה אותי,
קודם כל אמרתי שלצורך הסיור, ובכלל רוב הסיורים שלנו באזור, אני קורא שוב ושוב את בני מוריס, הספר 1948. שם הוא אומר, לגבי הקרב הזה, הערה של כמה מילים, שיש לקרוא את סיכומי הקרב של צה"ל ואת הדוחות של צה"ל, ועולה מהם שחלק מהכוח של הפלוגה הדתית איבד את עשתונותיו וחיסל שבויים מצריים שהיו סביבו. זהו. החלק שאבישי הפנה אותי אליו זה ספר שכתב ההיסטוריון של קיבוץ נגבה, שהוא לא בן התקופה הזאת, הוא לא צעיר אבל הוא לא ממלחמת השחרור ולא לחם במלחמת השחרור בנגבה, קוראים לו מאיר מינדל, הוא אחראי על נקודת ההסברה בכניסה, חומה ומגדל, ואדם שאוסף את ההיסטוריה של, גם של הקיבוץ וגם של האזור. ומאיר מינדל בספר שלו כותב, וזה עדות, צריך לקבל אותה, אמנם בני מוריס מחזק את זה כבר בהערה הזאת שאמרתי, לכן התחלתי בה, מפזר את הערפל מאחורי האמירה הזאת. וזה על סמך מפגש שלו, הרי הוא מדריך כל יום כמעט, קבוצות שמגיעות לנגבה, ואחת הקבוצות של אנשים בוגרים שהגיע, ניגש אליו לפני הפרידה, לפני שעלו לאוטובוס, אדם מבוגר, חובוש כיפה, ואמר, תשמע, לא רחוק מכם ישנו סיפור של הקרב של עיראק אל מנשיה, אתה בטח יודע על זה משהו. הוא אומר, כן, אני יודע, מה יש לך לספר? הוא אומר, אני, יש לי מה לומר, אני יודע מה היה שם, ומשתמע לכאורה שהוא אפילו אולי השתתף שם. ואז הוא אומר בצורה ברורה שמה שקרה זה שכשהכוח נקלע ליד הסמטה והתחיל להתבצר מסביב לפצועים, הוא עמד, הכוח עמד במצב של נחיתות מול השבויים המצרים שהתרכזו סביבו. מין מצב מיתי כזה, מצב מאוד מוזר, אבסורדי לגמרי, שכוח קטן עם הרבה הרוגים שלנו ופצועים, ומסביבו המצרים יושבים אלה שקרובים לשם, שישבו בתוך הכפר, לא אלה שבאו בתגורת, וחיבוק ידיים, ומסרו להם את הנשק, ועדיין עוד זורמים מצרים להצטרף לכיוון החצר הזאת. מצד אחד יורים, מצד שני יש כוחות שמצטרפים, ואומר אותו אדם, אותו יהודי, שבפלוגה הדתית ישבו אנשים שעברו את השואה, והם נכנסו ללחץ שפה עומד להיות טבח, כי בעצם המצרים הולכים ומתרבים כבר יותר מהכוח הלוחם הפעיל שלא פצוע ולא הרוג, ולכן יש סיכוי שהם יקומו עליהם ממצב השבי וזה יתהפך. והחשש הוא גם שיחסלו אותם, ולכן קמו כמה מהחבר'ה מהפלוגה הדתית, ולפי מה שמספר אותו אדם, ירו במצרים שישבו כשבויים, ישבו בלי להיים. בתוצאה מזה נהרגו, נעשה בעצם טבח, זו המילה שהוא משתמש, ונהרגו הרבה מאוד מצרים. עכשיו הגיעו המצרים הנוספים, והם סגרו אל הפלוגה, והגיעו לטווחים של מטרים, והם ראו פתאום עשרות מצרים הרוגים מסביב. עכשיו חלק מהם עוד היו פצועים, מצרים, אז הם שאלו אותם, מה קרה? אז הם אמרו, אל יהוד עם כיפה, ירו בנו. עכשיו הם ראו מסביב עדיין את שרידי הפלוגה, ולכן התזה הזאת אומרת, העדות הזאת אומרת, שבזה בעצם נחרץ גורלם של כל אותם שיכלו עוד עליי לחלץ או ללכת בשבי המצרי, ובעצם כך הגענו למצב של 87 הרוגים. מבחינת הקרב, ההתפתחות שלו, זה לא היה נראה הגיוני שנגיע לאחוז כל כך גבוה של נפגעים בקרב הזה. כמה סך הכל יש בפלוגה? תקני 120, אבל בתקופה היא אני מניח ש-90, 95. מספר מועט מאוד של אנשים נחלצו מכך. עכשיו, הסיפור עם הכיפה זה טוב, אני לא יודע, מינדל בעצמו מצא שראוי, ואני אומר לך שיש את ההערה של ההיסטוריון שאני מכבד אותו, בני מוריס, שהיום הוא פחות חשוד על אני יודע, אינטרסנטיות כזאת או אחרת. כן, הוא נמצא כבר משני הצדדים הוא כבר היה, אז לאחרונה הוא בצד הזה. הוא היה בצד הזה. הוא היה בצד הזה. הוא יפה. אז בקיצור, הוא היה בצד השני. לא, ב-48 זה הספר חדש הכי אחרון שלו. אולי, צריך לבדוק בתאריכים בדיוק שיצא. זה כבר היה משהו, כבר היה, לדעתי הוא כבר, זה לא הספר על הפליטים של 48. 1948 זה ספר מאוחר, שהוא על המהלכים הצבאיים. רגע, כמו שאתה אומר, ברחו להם כולם, הם שירו אותם לבד.
מי ברחו? למי? שתי פלוגות ברחו. הם לא ברחו, היה פקודת פינוי, פקודת נסיגה. והמ"פים יצאו, משכו, הצליחו להוציא אותם כמעט את כולם בשלום. ולא היו נפגעים כמעט. פלוגה ג' ושמדה. זהו חברים, זה לגבי הסיפור הזה. הם לא נהגו כנראה נכון מספיק, גם ברמת החיילות וגם ברמת הקשר עם הפיקוד. הפיקוד דרך אגב, חוץ מהמפה, לא נכנס. הסמגד והמגד ישבו על הגבעות רחוק, שם, איפה שאנחנו הלכנו. ובקשר, כמו בקריקור, אותו דבר, שם ישבו בלטרון. רק חפשים מתו? קצונה, אני לא יודע בדיוק לך, אבל אני מניח שגם ממ"מים. אני מניח שגם ממ"מים נהרגו. טוב, אתה רוצה להוסיף משהו? פעם זה היה מקובל ככה. עד שמשה דיין החליף את זה. מבזקים. קיבוץ גת התחיל את דרכו בכפר סבא. מכפר סבא, ההיאחזות הבאה שלו הייתה על התל, ומהתל עבר למיקום שהוא נמצא היום מצפון לנו. זה מבזק אחד. קריית גת, כפי שאמר ראובן, על שם תל גת שהוא נדד מקום, אבל לפני כן השם שניסו לקרוא לה היה גתה. גתה, אני חושב שגתה. גתה גת, אל גת, כאילו, אבל אני חושב שגתה. אבל כמו דביר דבירה. זה מבזק שני. מבזק שלישי, קו 400 שדיברנו עליו כשהיינו במרכז, אז זה בעצם מוביל החשמל הארצי, כשכאן הקטע הזה זה המוביל לדרום. זה שדרוג שנעשה לפני 30 שנה למערכת שהמערכת הראשית אז היו קווי המתח העליון, כמו שאתם רואים קו שנמצא כאן, אז יש הבדל גדול, רואים קו ליד קו, רואים את הפערים בממדים של העמודים. זה מבזק שלישי. נקודה רביעית, לא, זה לא מרוטנברג, לא, זה לא מרוטנברג, זה מצפית לרמת חובב. נקודה רביעית, הכיס, כפי שנאמר, בהסכם שביתת הנשק דובר על יציאה מסודרת, והקצינים פה הפכו להיות הקצינים החופשיים שהדיחו אחרי זה את פרוק. בהסכם, ישראל הבטיחה לשמר את עיראק אל-מנשיה ופלוג'ה, שהם היו יישובים מאוכלסים, ומה שאני מבקש לא להסריט אותי וגם ירון לא לכתוב את זה. המציאות הייתה שונה, מסעיות ולכיוון ירדן. יש לי תמונה שלך. כן, כן, אני רק אומר, אבל מה שאני מבקש לא לכתוב את זה. לא, אני לא חושב שזה צריך בעמיתים לכתוב את זה שבעצם גירשנו. לא משהו ייחודי פה, זוהר, תופעה כלל ארצית. נכון, מה לעשות? רגע, אני אומר את זה בביטחון, רק אני אומר, בין כתיבה ולקבל בפייסבוק אחרי כן מכות, לא צריך את המכות. מי אמר שזה דבר רב בכלל? רגע, נקודה חמישית ואחרונה. בסדר, נו. רגע, נקודה חמישית ואחרונה. אנחנו בטח שואלים את עצמנו איך מבצע יואב מתחיל כשיש הפוגה. הרי הפוגה הייתה בלתי מוגבלת בזמן, להבדיל מהפוגה הראשונה שהייתה הפוגה קצרת טווח ל-28 ימים. נעשה את זה בשיעור בפעם הבאה, בקרקיע. ואז נסיים את המשפט הזה. אז ישראל פיימה שיירת הספקה שהמצרים ירו אליה, וישראל הבעירה את שיירת הספקה שבתוכה הייתה משאית דלק, מיכלית דלק, והביאו אנשים של האום ומדינות זרים כדי לראות ולזה, ואז המצרים ירו, אבל ירי לא אפקטיבי. ישראל הבהירה את המחלית, וזה בעצם הייתה הצדקה ליציאת מבצע יואב, שקיבל לגיטימציה בינלאומית. יאללה. תודה. אני רק, זוהר הרד לי להנחתה לנקודה נוספת שחשובה לכיס, והיא תהיה מאוד צרה, העניין של קיבוץ גת והכיס. קיבוץ גת סבל קשות מאוד בכל מלחמת השחרור מהכוחות המצריים שהיו כאן על הציר הזה, וגם מהכיס. הכיס המשיך כל הזמן להפגיז. אמרתי שיהיו פה מסכת הטרדות חוזרות ונשנות של כוחות שלנו לכיס. הכיס לא ישב בשקט, אנחנו כל הזמן מררנו לו את החיים, גם בהפצצות אוויריות וגם בהפגזות, והם היו משיבים בעיקר לקיבוץ. מתי זה נרגע מול קיבוץ גת? שקיבוץ גת ארח את בריגדיר טהה. איך זה קרה? איך בריגדיר טהה פתאום מגיע לתוך הקיבוץ? היה פה משבר פסיכולוגי גדול של המצרים בדיוק בין 9 ל-10 בנובמבר. מה קרה ב9 בנובמבר? נפלה המפלצת בגבעה, משטרת עיראק סוידה נפלה בידיים שלנו. התוצאה הייתה שטה הבין שהוא כבר הדרך למג'דל גם נסגרה בצורה סופית. בתאפה נפלה, הכוח שלו שנסוג חטף אש מאוד קשה, שנסוג אליו לפלוג'ה, איבד את התותחים וכדומה. היה לילה קשה מאוד.
למחרת בבוקר יגאל אלון צלצל לחבר שלו לירוחם כהן, וירוחם כהן מהמחלקה הערבית לשעבר של הפלמ"ח יכנס עם ג'יפ קרוב לכיס וקרא עם דגל לבן עם איזשהו קצין מוכן לצאת לדבר איתו. הוא היה רב סרן, ואכן יצא אליו קצין ודיבר איתו, ואז הוא בא ואמר שמפקד החזית יגאל מעוניין לדבר עם הבריגדיר טאה, האם אפשר לדבר, ובריגדיר טאה הסכים, ולמחרת נעשתה הפגישה. הכוחות שלנו הגיעו עם ג'יפ, שכמה ג'יפים לקחו את הבריגדיר ועוד כמה קצינים שלו, גם אבדול נאסר, ונסעו לתוך קיבוץ גת. בחדר האוכל הכינו להם מה שהקיבוץ יכול היה, את המיטב שהיה להם, נתנו לו ארוחה יפה, דיברו איתו מאוד יפה והסבירו לו בלשון הזאת: תשמע, אין לכם סיכוי, אנחנו עכשיו, אתה רואה את ההתמטטות מכיוון נגבה אליך, קרטיה נפלה, בטאפה נפלה, אין לך סיכוי, בוא צא כמו גבר, אנחנו ניתן לך, נפתח לך מסדרון, תשאיר לנו את כלי הנשק, תשאיר לנו את התותחים, צא שפניך לשלום, אנחנו נפתח לך מסדרון עד עזה ושלום, וגם הכוחות האחרים, תדבר עם המפקד שלך, עם מואוי, שגם הם יסלקו את עצמם מפעתי בית חנון שם, וזהו, והכל יהיה בסדר, ויהיה שלום לחטיבה שלך, יש לך אחריות כבדה. ואז הוא בא ואמר, אני אתייעץ עם הפיקוד שלי, אבל זה לא נראה לי, אנחנו חיילים של כבוד, ואנחנו בטח לא נוכל לצאת בלי נשקנו. ובסופו של דבר הוא חזר לכאן. מה שהוא כן אמר, אני יכול להבטיח, אני רואה שאנשי גת הם מאוד נחמדים ומאוד קיבלו אותנו מיפה, אני יותר לא אפגיז אותם. וככה נוצר המשק הזה, שמר על שלמותו כבר עד לאחר המלחמה. והבריגדיר לא קיבל הוראות ברורות מהפיקוד שלו, אלא רמזו לו שיטפלו בעניין, והאום כבר מטפל בזה שיחלצו אותו מתוך הכיס. זה לא קרה, וככה הוא נגרר, שממצב של 9 בנובמבר הוא ישב פה, המשיך לשבת פה עד סוף פברואר. רק אז הוא יצא במסגרת... כמה היינו חוזרים, היינו נותנים לו לצאת עם הנשק, גם את בית חנון וגם את... נכון, גם לא היה לנו את כל ה-87. לא רק פה, בכל הסיפור של בית חנון. זה נמרש לכם. כדי שהיה פרס, נגמר הכל בעוד פעם. אני לא הבנתי את המשפט הזה, אבל... ואם כך או כך, היא עמדה בין אשקלון לבית גוברין חברון ובין קסטינה לעזה באר שבע על אם הדרך, ובימי רביעי וחמישי היו בה ימי היריד הגדולים שכל הנגב היה בא שמה למכור ולקנות. למכור ולקנות תבואות ובהמות, או רק לראות ולהיווכח במולת הבדואים והפלחים, הבהמות ושקי התבואות, העסקים הגדולים והמזימות הגדולות, ההסתובבויות למצוא והישיבות לגמור עסק, ימים גדולים וצבעוניים שלאחריהם היה כל שוקע בתרדמה, זולת בית הקפה הגדול שעליהם הדרך. לא היה בפלוג'ה שום דבר להתפאר בו, לא בית אבן גדול ולא מסגד ראוי לציון, בסוגריים, בג'לדיה, זה יישוב מצפון לנו, בג'לדיה למשל היה להם מסגד בנוי כולו עץ, הבית והמגדל, לא נשמע עוד כדבר המופלא הזה, סגור סוגריים. רובה בנויה מן האפר שמתחתיה, שממנו לשו את חומר קירותיה, ובכלכי השומר הגדולים שצמחו שם הפקר, שוחחו את גגותיה. אותו אפר אפור חום, שממנו בא ואליו גם חזרה לבסוף ונמחקה בו, עד ששבו ושתלו בה באפר את האקליפטוסים שצמחו וגדלו על איי חורבותיה המיושרים בחיפזון, כדי שיהיו מעתה מקום מאספות מוסווה ואתר היערכות לגייסות. טוב, אני לא אמשיך, אבל אתם מבינים מהכתוב פה שהיא הייתה עיירה, לא משנה אם זה היה 4,000 או 5,000 או 3,000 איש, בטח לא 20,000, אבל היא הייתה עיירה שבנויה מחושות, כמעט ולא היו בתי אבן, הייתה בנויה מחושות של אבנים מעורבות בבוץ, והגדולה שלה הייתה הישיבה שלה על צומת פלוגות, כאילו על הציר צפון דרום מהיישוב לנגב, והציר מזרח מערב מאשקלון לבית גוברין וחברון. ובגלל המיקום שלה התפתח פה שוק, יומיים בשבוע היה פה שוק, משהו כמו השוק הבדואי בבאר שבע, בימים הטובים מהם, לפני עידן הפלסטיק וכמוהו. ומכאן הגדולה של המקום הזה, שליטה על הצומת
הגדולה. וזה איזשהו מבנה שנשאר? מה זה? זה שייך פלוג'ה, והבריטים כותבים פלוג'ה אליי בסוף, אבל שייך פלוג'י, שעל שמו נקרא יישוב פלוג'ה, מקום קדוש, או שהיה פה הקבר שלו, או רק מקם. עכשיו ראובן ימשיך. אנחנו חייבים לסיים, אז אני רק אתן את זה בטלגרפי. אז קודם כל באמת, כמו שהתרשמתי ממה שסמילנסקי מספר, פיזר מספר, המקום הזה היה בעל בקנה מידה של עיירות בכל מישור החוף, בוודאי הדרומי הייתה עיירה לפלא, למרות שהיא לא הייתה מי יודע מפוארת. היה לה גם מועצה מקומית שהבריטים מינו לה, והדבר הכי מעניין היה שהחל מאמצע שנות ה-30 ואילך, המועצה החזיקה מהנדס מועצה. זאת אומרת, הם נכנסו למודרנה כבר כדי לתכנן את הכפר עם מחשבה תכנונית, והם התחלקו עם המהנדס הזה בעוד כמה רשויות בסביבה ועם אג'דל, והתחלקו לפי גודל האוכלוסייה בעלות של השכר שלו. על זה הם הקדימו את זמנם. זה הרמז לזה שהמוכתר של הכפר היה באמת אדם פתוח, והוא ניהל יחסים מאוד טובים עם היישוב היהודי הקרוב ביותר לפה, וזה נגבה. נגבה עלתה על הקרקע בחומה ומידה ב-39, והרופא של נגבה, כבר שמוצניקים, כרצון טוב לאוכלוסייה הערבית, הבטיח לכל התושבים הכפריים בסביבה, בוודאי לפלוג'ה, העירה הכי גדולה בסביבה, על הכביש הראשי, שהוא ייתן להם סיוע רפואי חינם, וילחם בגרענת, מחלות העיניים למיניהם וכדומה, ואז נוצרו יחסים מאוד טובים. וזה מביא אותי לסיפור סיום פה של סדרת הפיקוסים, שנמצאת ליד הבסיס הצבאי על הכביש הראשי לצומת פלוגות. פה, ממש לידינו, נראה אותם. זה סיפור... כל אחד יצטרך לעשות שם איזה יוטרן שבא לקחת את זה. זה שגבעתי, אתה מקווה. מה? גבעת יואב. לא, לא, פה, הוא עדיינו, יש סדרת פיקוסים תמועה לאורך הכביש הראשי, לא אקליפטוסים, כי עם פיקוסים גדולים, וזה סיפור גם כן שהוא פרי תוצרת של היחסים עם נגבה. היחסים הטובים הביאו את השייח לבקר בנגבה, והוא ראה את המשתלה והוא שוחח ארוכות עם הגנן של נגבה, מאוד מאוד התרשם מהיכולות שלו ומהמשתלה שלו, והוא שאל אותו, מה, אנחנו גם רוצים לשפר את הנוי של הכפר שלנו, אולי אתה יכול לעשות משהו שאנחנו נשיג קצת עצים, איך אתה, קודם כל איך אתה גורם לזה שהעצים מחזיקים מעמד, ואז הוא הראה לו שהוא מחסה אותם ברשת ומשקה אותם עם איזשהו מיכל שהוא יצר במסגריה, ו... ערבי המוכתר מאוד התלהב, ואז נוצר קשר עם המשתלות הגדולות של רמת גן, שאז קראו לה עוד כפר גנים, אני חושב, משהו דומה, לא, אין גנים זה פתח תקווה. עיר גנים. עיר גנים, לא עיר. נגבה, נגבה בעיר גנים. לא נגבה, ברמת גן, עם קריניצי, וקריניצי קיבל כסף, שנגבה עזרה להסיר אותו, ושלחו לפה את הפיקוסים האלה, ואז הערבים הכניסו אותם, ואנשי נגבה היו חונכים את העצים האלה, את הגידול שלהם והטיפוח שלהם, והם באמת הצליחו. הם ישנם, הכפר איננו, הכפר סולק מבחינת הבתים וכדומה, הם מחקו תורות בשנות ה-60, אבל מבחינת אוכלוסייה, כל הזמן, זה הקצה של כיס פלוג'ה, כל הזמן שהמצרים עדיין ישבו פה, גם חלק בערך מחצית הכפר עדיין נשאר איתם. והם יצאו יחד עם המצרים, חלק מהם באונס, יש תמונות איך שהם מעלים אותם על מסעיות ושולחים אותם גם לכיוון עזה. וזהו, בזה אני אקצר. תן לי מילה אחת על הפיקוסים. לפני 20 שנה... הוא ראש אגף יור בקקל לשעבר. לפני 20 שנה מגיעים אלינו, איך אומרים, המהנדסים של מעץ, לא המהנדס של פלוג'ה, המהנדסים של מעץ עם תוכניות גמורות לביצוע, שהם צריכים להרחיב את כביש 35 מצומת פלוגות לכיוון אשקלון, על הפיקוסים. ואומרים לנו, תנו אישור לקרות את הפיקוסים. הסברנו להם שמצפון, מדרום לכביש יש שטח של קיבוץ נתיב הל"ה שלא מעובד, היה פעם בעבר כותנה, ועדיף לוותר על שטח הקלעים מאשר על הפיקוסים. ההסבר הזה לקח להם להבין שנה וחצי, התוכניות עמדו עד שהם החליטו בהתאם להנחיה שלנו, ועל כן הפיקוסים האלה קיימים עד היום. כל הכבוד. יישר כוח. גם אני משפט סיום ופרידה. דיברנו על הציר המרכזי שעבר פה מצפון לדרום, מה שהיום כביש 40. הציר המרכזי זה הדרך האפר הזאת פה שחצינו לפני רגע. לפי המפות, היה גשר אחד על נחל לכיש, והוא היה בתוך הכפר פלוג'ה.
ומי שרצה להמשיך דרומה היה עובר אותו את הנחל בתוך פלוג'ה וממשיך פה, זה בדיוק התוואי של דרך האפר הזאת. והסיום של הטיול יהיה ליד הגשר הזה, שאני לא יודע מה מצבו, הוא בשיפוצים עכשיו, אי אפשר לעבור עליו, יכול להיות שצריך לחצות את הנחל בקצת בוץ, אבל זה הדרך הביתה. אנשים. אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה לאבישי. להתראות. תודה רבה. בחמישי בינואר. חמישה בינואר. תודה. טוב. יאללה.